שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אתם ביעניר מתווח, אנחנו עם פנינו לחגים, לסגר ככל הנראה, שיהיה על מדינת ישראל בצורה כזו או אחרת. נאמר לכם ביושר שהדברים מצולמים לפני ההחלטה הסופית של הממשלה על סגר, אבל מה שמסתמן זה שכנראה זאת תהיה ההחלטה בצורה כזו או אחרת. יש הרבה מאוד ענפים שנפגעים, המסעדנים, התיירות. אחד הענפים ש... איך לומר? עלה שמו שוב ושוב הוא ענף חדרי הכושר, וזה היה בתקופת ועדת הקורונה. של יפעת שאשא ביטון, והם צפויים לחטוף מקה נוספת, גם הפעם עם הסגר נוסף, כמו ענפים נוספים בישראל. עליהם ועוד, אנחנו רוצים לדבר עם חיים פרנקל, נציג פורום חדרי הכושר בישראל, ובעלי חדר הכושר או מכון הכושר ספייס. שלום לך. שלום, יניה. טוב, uh, בואו נצא מנקודת הנחה שזאת תהיה ההחלטה, סגר כזה או אחר. אתכם מסמנים, יש חברי כנסת שמדברים, uh, אפילו חברת הכנסת אסנת מארק, אני זוכר אותה שממש היא קראה מאמר על זה שזיעה uh, מדבקת. בכל מקרה, אתם אחד מה, מהענפים שכל הזמן שמים עין עליהם ויסגרו. תספר לי, כבעל מכון כושר, איך, איך נראים החודשים האחרונים? ממש לא פשוטים, אני חייב לציין. אנחנו כל הזמן, מעסק שהיה חושב קדימה, היה מתכנן, היה רואה מהלכים של חודשים קדימה, שנים, מגמות בעולם, הפכנו לעסק שכל יום צופה בחדשות ומסתכל אם מחר אנחנו יכולים להגיע לעבודה. או אנחנו נאלצים לסגור. זה נראה שחלק מהשרים, חברי הכנסת, לקחו אותנו לאיזושהי משימה אישית, כמו שציינת, והחליטו להתנכל ברמה האישית לתחום. כי שוב, אם אתה מסתכל על מחקרים, סקרים בעולם, ואפילו המלצות של משרד הבריאות העולמי, ארגון הבריאות העולמי, ההמלצה היא הפוכה, המלצה היא לאו דווקא לסגור את חדרי הכושר, היא דווקא לפתח את ענף הכושר, שאורח חיים הבריא... יהיה פופולרי יותר, אנשים ישמרו על אורח החיים שלהם, יאכלו יותר טוב, יתאמנו יותר, זה איזשהו חיסון טבעי למערכת כלפ... עם וירוסים כמו הקורונה. כן, אבל אתה מכיר את הטענות. חדרי הכושר הם מקומות סגורים, עם מערכת עברור פנימית, מחזור אוויר, והטענה היא, ואם אנחנו מניחים רגע בצד לאותו מחקר של חברת הכנסת מארק, לפחות על פי הנשימה הטיפתית, יש תחושה שיש כמובן יותר פעילות ספורטיבית, יש יותר נשימות... עמוקות ו ומהירות, ואשר על כן, יש יותר הדבקה. אז קודם כל, אני לא יודע להתייחס לאמירות כאלה ואחרות. אני בסוף מסתכל על נתונים, ושני מחקרים שיצאו אה, שבוע שעבר בעולם, גם בבריטניה וגם בארצות הברית, כנ"ל אה, למחקרים או סקרים אחרים שיצאו גם בארץ, מראים שההדבקות בחדרי כושר הן זניחות לחלוטין. עכשיו, אני לא פרופסור, אני לא דוקטור, אני בסך הכל מפעיל חדר כושר. ובסופו של דבר אנחנו מסתכלים על הנתונים, וכנראה המערכת החיסונית עושה את שלו, את שלה. אנשים שמתאמנים, אנשים ששומרים על אורח חיים בריא, כנראה פחות מדבקים. או נדבקים, או מעבירים את המחלה. אנחנו רואים... אתה <תאמרת, תאמרת> אומר מלכתחילה מגיעים אנשים פחות נדבקים אל חדרי הכושר. בוודאי, אתה יכול לראות מה שעשתה אוסטרליה. אוסטרליה מעודדת כרגע, ממש ברגעים אלה, כנ"ל בריטניה, הגעה לחדרי הכושר. היא ממש דוחפת את האנשים, לכו תתאמנו, לכו תשמרו על אורח ח לכו תעשו פעילות גופנית, כי זה החיסון הטבעי הכי טוב שכרגע נמצא. תורידו במשקל, תשחררו לחצים, פשוט תהיו חופשיים. אז לבוא ולציין ולהצי... לצי... כל מיני הצהרות, עם הצהרות אתה יודע מה, מה קורה איתן. אנחנו מדברים על עובדות, והעובדות מדברות שאין הדבקות בחדרי הכושר. אני יכול להגיד לך, אפילו אצלי, אנחנו הוצאנו לפני כשבועיים ומשהו אה, סקר פנימי, שדרך אגב פעם ראשונה נותן לך סקופ, מתפרסם פה כרגע. כן. יהיה לך סקופ. ול-1,600 לקוחות הרשת שהיו בקרבת מהומת קורונה, שנכנס לסניף, אתה יודע, משרד הבריאות מתקשר אליך, נותן לך, לך תאריך, אומר לך לקוח, ואנחנו נכון. עסק מסודר, יודע מי היה בכל רגע נתון בחדר הכושר. ושאתה עונה דרך אגב מעסקים אחרים, נכון. שאתה יודע, לא כי יודעים מי... כמעבירים את הכרטיס, ואנחנו מי נכנס. נכון, אנחנו יודעים בדיוק באיזה רגע כל לקוח נכנס, ולכן אנחנו העסק לדעתי הראשון שצריך לפתוח. אבל נעזוב את זה כרגע. מתוך 1,600 לקוחות שנאלצנו לשלוח אותם לבידוד, חזרו עם, עם, עם תשובה, כ-200 ומשהו אנשים, ואני ח, חייב לספר לך שהנתונים היו אפס. שאלנו אותם, סליחה, זה לא אפס מדויק, ארבעה אנשים אמרו תסמינים, כל השאר אמרו שלא היה להם שמה אפילו... שמה, שהם פגשו אדם מאומת? לא, ה-1600 ששלחנו אותם זה אנשים שהיו בזמן שחולה שחול, קורונה, מאומת קורונה, נכנס למועדון. אוקיי. Okay. ומתוך ה-200 האלה רק ארבע אנשים אמרו שהרגישו תסמינים. וכמה נדבקו בבואי? מתוך הארבעה שהרגישו תסמינים, אחד הלך לבדיקה, אמר, שלי, הבדיקה יצאה שלילית, והשלושה האחרים לא הלכו לבדיקה, אבל הם, אה, ולכן אין פה איזושהי תשובה, אבל אמרו שגם אם הם נדבקו, ההערכה שלהם שהם נדבקו במקומות העבודה, ולא בחדרי הכושר. ושוב אנחנו מגיעים לאותה מסקנה, שדווקא אנשים בריאים, דווקא אנשים ששומרים אה, על האורח חיים הבריא שלהם, את הפעילות הזאת צריך לשמר כלומר, פשוט. כלומר, אתה טוען שבגלל המהלכים שאתם עשיתם בתוך חדרי הכושר, עם ההפרדות שאתם עשיתם ועם הקפסולות שאתם הנהגתם, גם כשנכנס אדם מאומת לקורונה אל תוך חדר הכושר, הוא לא מדביק. אני אתחיל מזה שקודם כל בן אדם בריא, קודם כל לפני הפעולות שאנחנו נקטנו, כנראה בן אדם פרי הוא בריא, הוא יותר חסין. וכמובן הפעולות שאנחנו עשינו, בין אם זה המחיצות בין מכשיר למכשיר, בין אם זה ההפרדה, בין אם זה גם אולי הפעולה הטבעית שקרתה עם הקורונה, שירדו כמות המנויים בשטח דה פקטור, היום אנחנו מכניסים פחות כי אנחנו חייבים להיות על פי התו הסגול, כן. אנחנו צריכים לשמור על הנהלים גם בסטודיו, מקפידים יותר על הניקיון, גם באיזשהו מקום יש גם משמעת עצמית, אני חייב לציין, הלקוחות שמגיעים אלינו, השמירה שלהם על הבריאות שלהם היא חשובה, זה ערך, זה ערך עליון מבחינתם. לא מגיעים לחדר כושר בשביל לתפוס מחלה, לתפוס מחלה או, או להשמין, זה בדיוק המקרה ההפוך. ומה שציינתי לגבי המערכת עברור, שחשוב לי לציין שגם המאזינים לצורך העניין ישמעו, שהמערכת שלנו היא מערכת, יש לנו מערכת אוטומטית שנקראת מערכת אוויר צח. המערכת אצלנו במכוני הכושר כל הזמן בסרקולציה של 12 פעמים בשנייה האוויר זז בתוך חדר הכושר, שזה מועדף על פני חלונות. ולכן, זה שאנחנו בחלל סגור, דרך אגב בשונה מהכנסת, הרבה יותר בטוח להיות שם. האוויר כל הזמן זז. אז אני רוצה לשאול אותך בכל זאת לגבי, דיברנו על הענף עצמו שככה תפס למתנגדים. היה נדמה שיש הרבה מאוד ענפים, באופן כללי עסקים פרטיים וגם מסעדנים ועולמי התרבות. ופתאום קצת אה, פורום חדרי הכושר, שאנחנו ראינו כאן לא מעט לוביסטים גם מסתובבים כאן אה, במסדרונות, והיה נדמה שיש כאן איזושהי הפעלת לחץ יוצאת דופן. אנשים אמרו, טוב, מכוני הכושר זה לא הכי חשוב בעולם עכשיו, צריכים בריאות, צריכים כלכלה. או, קודם כל אמרת בריאות, אז אנחנו, קודם כל אנחנו משייכים אותנו לא כעסק רגיל, אנחנו משייכים אותנו לבריאות. אנחנו עסק בריאותי. זה שאיפשהו זרקו אותנו באיזה מסדרונות הממשלה לאיזשהו משרד שאירחו, אם אנחנו ספורט, אולי אנחנו משרד כלכלה, אנחנו קודם כל חושבים שאנחנו עסק, עסק, בריא, עסק בריאותי. Uh, הנקודה השנייה שעוד הפעם ציינת, דיברת על לוביסטים, אז מי שהיו פה, ואני הייתי אחד מהם, זה אנשים פרטיים שהם בעלים של מועדוני כושר. לי אין לוביסט. אני אין הלוביסט של לוביסטים, לא משנה. אני, אני הלוביסט די, של די, עצמי. די, גם אתם הייתם פה וגם אנשים מתוך חברת לוביסטים, לא משנה, אבל אני אומר... הצלחתם להוריד איזשהו אנטגוניזם כי, מסוים. כי בסופו של דבר, ואולי לא יודעים את זה, אה, במועדוני הכושר שיש היום במעל אלפיים מועדונים ברחבי ישראל, אה, יש מעל מיליון חמש מאות מתאמנים. זו מסה מאוד מאוד אה, עיקרית שלא לא זוכה ביום יום להכרה כמו שהיא צריכה. אני שומע על כל מיני מגזרים, ואנחנו לא ניכנס כרגע למגזרים אחרים, מגזר הכושר הוא לא פחות ממנו, וראית את זה ב... באירוע ביולי וגם במרץ ואפריל, שהוא יודע לצעוק. הקהל יודע, הקהל דורש, ויש מבחינת הלקוחות שלנו, אני חייב לציין, הרבה יותר נראה לי גרוע להם, כי אנחנו רואים את זה בפייסבוקים וברשתות החברות, הרבה יותר נורא להם זה לא לעשות כושר מאשר הפחד מווירוס הקורונה. <אח> זה ממש מטריד אותם שהם צריכים להפסיק את שגרת חייהם והשגרה הספורטיבית שלהם. טוב, לסיכום חיים, רציתי לשאול אותך... מה ההמלצה שלכם, או מה ההצעה שלכם, ככל שאנחנו נתקדם לסגר ונגיד כל המשק הוא בסגר שבועיים, מה ההצעה שלכם, שהסגר לא יוטל עליכם, או שבתום השבועיים תחזרו לעבוד כרגיל? אני אגיד לך כמה דברים. קודם כל, במרץ-אפריל זה היה הסיבוב הראשון שנסגרנו, כמו כל המשק. היינו ילדים טובים, הלכנו לישון עם כל המשק. נכון שהיו לחצים מתי נפתח, איך נפתח, גם שם לא רצו לפתוח אותנו מהר, אבל הצלחנו. כמו שדרך אגב ראיתם, במאי ויוני לא הייתה על וכמו שאמרתי לך, רק אצלי ברשת נכנסים מעל 400 אלף לקוחות כל חודש. Mm -hmm. ככה שאם הייתי איזה מגה אה, מפיץ מחלות, אז כנראה חצי מדינה הייתה <קורה> כבר, בקורא. כבר בקורונה. לגבי הנקודה ששאלת, אה, וראינו את זה ביולי. ביולי אנחנו היינו הענף היחידי שנסגר. דרך אגב, אצלנו זה הסגירה הרביעית, בשונה מיתר mm -hmm. המשק, שמדבר על הסגירה פעם שנייה. אנחנו פעם רביעית, ולצערי הממשלה לא השכילה, ושהיא סגרה אותנו ביולי. עד היום לא, לא דיברה איתנו, אף אחד בממשלה לא מדבר איתנו, לא מתקשר איתנו. אני יכול להגיד לך שאני ביולי שילמתי אה, ארנונה מלאה. אף אחד לא הקל עליי. 350 אלף שקל זה מחצית. התשלום הוא 700 אלף שקל, מחצית הוא 350 אלף שקל. שילמתי על עסק סגור. אז תגיד לי אתה, איך אני יכול לפתוח בממשלה שבפעם הבאה שאני אסגור את העסק, תבוא לקראתי? איך? פשוט אנחנו מעדיפים כרגע להישאר פתוחים בגלל החוסר שיח. מול הממשלה, אף אחד לא מדבר איתנו, אנחנו מתחננים לפגישה עם משרד האוצר, אנחנו מתחננים למתווה נכון במשרד הבריאות ופשוט מתעלמים מאיתנו. כלומר, חיים, אתה אומר בעצם, אם יוטל סגר ויכריחו אותך לסגור, אתם לא תסגרו. נכון, אין לנו ברירה אחרת. אבל זה העברה על ההנחיות או על החוק לצורך העניין. גם לא לשלם שכירות שתגיע בעשירי לחודש הבא, זה עבירה כזאת או אחרת על חוקים. אז כשאתה אומר לי, מה אני מעדיף, אני מעדיף לשרת את הלקוחות שלי. ולהעסיק את העובדים שלי, ולתת פרנסה גם להם וגם... מצד אחד זה מובן לגמרי, וגם מייצר כמובן אמפתיה והבנה מצד בן אדם שיכול להגיע למצב של פשיטת רגל אם הוא לא יפתח, מצד שני אתה אומר, החוק דורש, כלומר... החוק דרש. ואם אתם נשארים פתוחים, אז גם המסר הוא לציבור של... לא צר... לא צריך עד לפני אחרת. כמה ימים באו ואמרו, ת... בואו תעבדו בתוכנית רמזור או בתו סגול מחמיר. אמרנו, בסדר, יאללה, כל המשק עובד ככה, גם אנחנו נעבוד, לא רוצים להיות ייחודיים. ופתאום מלחצים כאלה ואחרים, שיכול להיות שלנו אין אותם, בטח לא בעוצמות ש... של מגזרים כאלה ואחרים, מחליטים בהינף יד לסגור את המשק. זה משהו שהוא לא מקובל, זה משהו שהוא לא נכון. יש ערים ירוקות במדינת ישראל שאני לא מבין למה לסגור אותן. אני יכול להגיד לך שכל העסקים שלי, כל ה-20 מועדונים, נמצאים באזורים שאני יכול לעבוד לפי תוכנית הרמזור בצורה תקינה, וזה מה שאני מתכוון לעשות. ולכן, אם לא יהיה מתווה, אם לא יהיה שיח עם משרד האוצר, אנחנו נשאר, נשאר פתוחים, כי אין לנו פשוט ברירה אחרת. וואו. טוב, זה לא, לא פשוט, ובפורום שלכם של חדרי הכושר, מה אתם מתכוננים מה, להתחיל לשלם קנסות מדי יום או... אנחנו כנראה נעשה מגבית, כמו שאומרים, לטובת עסקים אה, שיחליטו להישאר פתוחים על מנת לתמוך בהם אה, במהלך הימים האלה, ואנחנו עדיין, אני מקווה, יש פה מספר ימים שאני מקווה שהמדינה, הממשלה, תתעשת. כי שוב, כמו שאמרתי לך, זה או לשלם קנסות... או לשלם שכירות. אני יכול להגיד לך ששכירות, אצלי לפחות בחברה, היא הרבה יותר גבוהה מהקנסות. כן. כן, אתה מדבר פה על סדר גודל של מעל 100 אלף שקל לכל מועדון. תעשה את המכפלות, זה 2.8 מיליון שקל שכירות, הרשת שלי משלמת בחודש. זה לא משהו שאני מבחינת מתווה פיצויים יכול לקבל. אז בוא תגיד לי מה האפשרויות שלי. או תפנה את השאלה למישהו שיכול לתת. בדיוק. לא, מילים קשות אין ספק בכלל. זו לא פשוטה, אני מתאר לעצמי, כשומר חוק וכמי שמנסה לשמור על החוק ולשמור על ההנחיות כל הזמן. נכון, אבל אם שוב, אני אשחר אותך על הרשתות החברתיות אצלי בחברה, העניין גועש. אין לנו אפילו, באמת, אני הסתכלתי על התשובות של הלקוחות, אין אפילו לקוח אחד שבא ומציין תסגרו. כולם, בלי יוצא מן הכלל, אומרים תפתחו, כי אנחנו חייבים לשמור על הבריאות שלנו. זה חשוב לנו כמו דברים אחרים. כמה אחוז המנויים ירד בתקופה הזו? בענף מדברים על סדר גודל של כ-30% אחוז עד, עד רגע זה, וכמובן סגר נוסף, קח אה, עוד אה, כמה אחוזים אה, ותנקה אותם. הרווח בענף הזה, שמפה אתה יודע, אנחנו באים ואומרים, אה, אוקיי, טוב, 30% אחוז, אולי זה לא נשמע הרבה, אבל מתח הרווחים בענף הזה, זה מביא אותך ממש להפסדים של מאות אלפי שקלים בחודש. וזה לא משהו ששוב, אפשר לחיות איתו. חיים פרנקל, בעל רשת מכוני ספייס ונציג פורום חדרי הכושר, נאחל לכם בהצלחה ושגם הרצון שלכם לשמור על החוק יתיישב עם ההנחיות ותוכלו להמשיך לתפקד כמובן. תודה רבה. הצלחה לנו ולכל עם ישראל. תודה רבה לך. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו כאן ביניר מתווח. כמו שאתם מבינים, המצב הוא לא פשוט והעובדה שאזרחים נאלצים... פשוט uh, לקחת את החוק לידיים, לא אפשר uh, לקרוא לזה אחרת, היא מעציבה עוד יותר וכמובן מגיעה לפתחם של uh, מקבלי ההחלטות. תקופה לא פשוטה. אנחנו כאן, בין עיר מתווח, ממשיכים לעקוב, נתראה בפעם הבאה, להתראות.